This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. And now, Genesis 17, Perek Yod Zayin. Vayhi Avram ben 90 shana v'tesha shanim, vayera Adonai el Avram vayomer elav. Ani el Shaddai התהלך לפני והיה תמים. ואתנה בריתי ביני ובינך, וארבה אותך במאוד מאוד. ויפול אברהם על פניו, וידבר איתו אלוהים לאמור. אני הנה בריתי איתך, והיית לאב המון גויים. ולא יקרא עוד את שמך אברהם, והיה שמך אברהם, כי אב המון גויים נתתיך. והפריתי אותך במאוד מאוד, ונתתיך לגויים, ומלכים ממך יצאו. והקימותי את בריתי, ביני ובינך, ובין זרעך אחריך, לדורותם, לברית עולם, להיות לך לאלוהים, ולזרעך אחריך. ונתתי לך ולזרעך אחריך, את ארץ מגוריך, את כל ארץ כנען, לאחוזת עולם, והייתי להם לאלוהים. ויאמר אלוהים אל אברהם, ואתה את בריתי תשמור, אתה וזרעך אחריך לדורותם. זאת בריתי אשר תשמרו, ביני וביניכם, ובין זרעך אחריך, הימול לכם כל זכר. ונמלתם את בשר אורלתכם, והיה לאות ברית, ביני וביניכם. ובין שמונת ימים, הימול לכם כל זכר לדורותיכם, יליד בית ומקנת כסף מכל בן נחר אשר לא מזרעך הוא. הימול ימול יליד ביתך ומקנת כספך, והייתה בריתי בבשרכם לברית עולם. וערל זכר אשר לא ימול את בשר אורלתו, ונכרתה הנפש ההיא מעמיה, את בריתי הפר. ויאמר אלוהים אל אברהם, שרי אשתך, לא תקרא את שמה שרי, כי שרה שמה. וברכתי אותה, וגם נתתי ממנה לך בן, וברכתיה, והייתה לגויים, מלכי עמים ממנה יהיו. ויפול אברהם על פניו, ויצחק, ויאמר בליבו, הלבן 100 שנה יוולד, ואם שרה הבת 90 שנה תלד? ויאמר אברהם אל האלוהים, לו ישמעאל יחיה לפניך. ויאמר אלוהים, אבל שרה אשתך יולדת לך בן, וקראת את שמו יצחק. והקימותי את בריתי איתו לברית עולם לזרעו אחריו. ולישמעאל שמעתיך, הנה ברכתי אותו, והפריתי אותו, והרביתי אותו במאוד מאוד. 12 נשיאים יוליד, ונתתיו לגוי גדול. ואת בריתי אקים את יצחק, אשר תלד לך שרה למועד הזה בשנה האחרת. ויכל לדבר איתו, ויעל אלוהים מעל אברהם. ויקח אברהם את ישמעאל בנו, ואת כל ילידי ביתו, ואת כל מקנת כספו, כל זכר, באנשי בית אברהם, וימל את בשר אורלתם, בעצם היום הזה, כאשר דיבר איתו אלוהים. ואברהם בן 99 שנה, בהימולו בשר אורלתו. וישמעאל בנו בן 13 שנה בהימולו את בשר אורלתו. בעצם היום הזה נימול אברהם וישמעאל בנו. וכל אנשי ביתו יליד בית ומקנת כסף מעת בן נחר נימולו איתו. This concludes the reading of Genesis 17, פרק י' ז'.